מאסר הרגלו קורא לזה הרמח"ל, הוא במאסר הרגלו. הרגל הוא כמו מאסר, אתה קשור. הרגל זה קשור, מאסר. אתה רגיל, אתה פועל כבר אוטומטית, כבר... זה לא רצוני, זה כבר אינסטינקטיבי. זה לבד אתה עושה. מישהו מרגיש אותו, פרום, מוריד לו פצצה. מישהו מקלל אותו, מוריד לו 800 קללות. הכל זה אינסטינקטיבי, רבותיי, אנחנו הופכים להיות אינסטינקטיביים כמו חיות. נחש לא חושב לפני שהוא נותן חביס. לפני שהוא מקיש, לא. איך נגעת בו? זה אינסטינקט, הוא לא חושב. נגעת לו בזנב, טק, אתה מקבל אחד. אין שאלות, אין למה, אין כמה, זה נחש. האדם הופך להיות כמו חיה, כמו נחש. נגעת בי, אתה מקבל פצצה. מישהו עוצר להתבוננות? אופה, זה לא פשוט. להקות. כל הסותר לא עוש של ישראל כסותר לשכינה. הוא פתאום מתחיל להבין, בואי נע, כועס, כעס כסילים ינוח. כל הכועס בידוע שעוונותם מרובים זכויותיו. כל הכועס כל מיני גיהנם שולטים בו. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. ועוד ועוד מאמרים לסור. אני עצר, אני עצמני. הוא כבר לא יכול לתרס סירוצים כאלה. הוא כבר לפני זה הוא עוצר. הוא לפני זה הוא חושב. ולפני זה אומר, בוא הנה, בוא הנה, בוא הנה, בוא הנה. הזוהר הקדוש כותב. הזוהר הקדוש כותב. תקשיבו טוב, רבותיי, מפחיד. זה אחד הקטעים של הזוהר הכי מפחידים. אומר הזוהר על הפסוק, חידלו לכם מן האדם, אשר נשמה באפו. חידלו לכם מן האדם, אשר נשמה באפו. הכתוב שם בהמשך. אשר נשמה באפו. כי במה נחשב לו. כי במה נחשב לו, אל תקריא במה אלא במה. במה זה עבודה זרה. אומר הזוהר, חידלו לכם מן האדם אשר נשמה שבקרבו החליף בגלל אפו. אפו זה כעסו. אומר הזוהר, ברגע שהאדם כועס מחליפים לו את הנשמה הטובה שבו בנשמה רעה. שמעתם? אומר הזוהר, תקשיבו למילים הבאות, הכי מפחיד. והלוואי שאם יחזור בתשובה חזקה יחזירו לו את אותה נשמה שהייתה לו. אתם שמעתם מה אני אומר? למה? כי במה נחשבו אל תקרי במה אלא במה. במה נחשבו, במה זה עבודה זרה. כי הוא עבד עבודה זרה. אז אני שואל, אם אדם לומד מאמרי חז"ל ומתחיל להתבונן, הוא ישר יבוא ויכעס ויהפוך וישבור שולחנות, יהפוך, מה לא? המשבר כלים בחמתו יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה. כי כך מאמנותו של יצר הרע, היום אומר לו עשה כך, מחר אומר עשה לו כך, עד שאומר לו הולך בעבוד עבודה זרה.